שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. והיום אנחנו נדבר על הסאגה המתמשכת בטוויטר, דונלד טראמפ וטסלה. אז קודם כל, אלא אם כן אתם חיים תחת איזה סלע, אילן מאסק ערך אתמול סקר שהשתתפו בו קצת יותר מ-15 מיליון משתתפים על בטוויטר, האם להחזיר את דונלד טראמפ. ואני חייב להגיד לכם שהפער היה מאוד מאוד קטן, קצת פחות מ-52% בעד, קצת יותר מ-48% נגד. Whatever, so טראמפ חזר, הנה הדף שלו, חזר להיות אקטיב, כלומר הדף חזר, reinstated, אבל טראמפ לא אקטיבי בדף. וטראמפ דווקא דיבר אתמול באיזה כינוי של ארגון יהודי, ושאלו אותו על כל הנושא הזה של, של הסקר וטוויטר וזה. קודם כל הוא מאוד שמח שאילן מאסק קנה את טוויטר, הוא מאוד שמח ש טוויטר אולי תלך לכיוון הנכון, אבל הוא ממש ממש לא התחייב או לא הבטיח שהוא הולך להיות פעיל בטוויטר. הוא מאוד שמח עם הסושיאל מדיה שלו, עם הערוץ החברתי שלו שנקרא Truth Social. אני חייב להודות שאני לא, אין לי את האפליקציה הזאת, לא ראיתי אותה, לא הסתכלתי עליה אף פעם, אני לא מאלה שכל כך אקטיביים בדבר הזה. אני מסתכל על טוויטר כל הזמן, רק בגלל שאני רוצה לעקוב לראות מה אילן מאסק אומר, אבל אני לא, זה לא כל כך מעניין אותי. anyway, הוא לא הבטיח שהוא הולך להיות פעיל בטוויטר. אוקיי, כמובן שהארץ רועשת וגועשת מאז שאילן מאסק קנה בסופו של דבר את טוויטר. בין אם הוא רצה את זה, לא רצה את זה, זה כבר לא משנה, זה כבר מים מתחת לגשר. בחמישה או שישה ימים הוא הספיק לעשות כל כך הרבה רעש וכל כך הרבה שינויים, שבאמת אי אפשר לדעת מה היא. אבל אני יכול להגיד לכם דבר אחד, יש איזה פתגם באנגלית שכל ברוקר או כל חברת השקעות תגיד לך, past performance doesn't guarantee future results. מה זה אומר? אם אתה רוצה לקנות מניה, הביצועים שלה בעבר זה לא אומר שזה מה שיהיה בעתיד. זה אין ביטחון שזה יהיה בעתיד, גרנטי. אין שום ביטחון שזה יהיה בעתיד. כלומר, אם מניה עלתה ב-30% שנה הבאה, זה לא אומר שאם אתה תקנה אותה, היא תעלה עוד פעם ב-30%. זה לא עובד ככה. למה אני אומר את זה? מפני שאילן מאסק הוכיח את עצמו כבר יותר מ-20 שנה. אוקיי? טסלה הייתה ככה, קרובה לפשיטת רגל פעמיים. Alright, SpaceX, אפילו ניל ארמסטרונג, זה שנחת על הירח ראשון, שצעד על הירח ראשון, אמר שמה שספייסקס עושה זה פשוט מטורף ומגוחך, שחברה פרטית תוכל לראות חלליות מחוץ לאטמוספירה ולהוריד את הבוסטר חזרה. אז אוקיי, אז אנשים אמרו, ואילן מאסק וחברת טסלה וחברת SpaceX וכל החברות שהוא עשה, כולל פייפל ששם הוא התחיל, הוא הצליח בלי שום ספק מצד עצמו או מצד אלה שהלכו איתו, אבל זה לא גרנטי שזה מה שהוא יעשה בטוויטר. אני אומר לכם שאם לשפוט על העבר, ועוד פעם אמרנו, ההצלחה של העבר זה לא אומר שזה יהיה בעתיד, אם לסמוך על ההצלחה שבעבר, ואני אתן לכם דוגמאות ספציפיות שערו איתי, אני חושב, אני מרגיש שהוא הולך לעשות מטוויטר משהו עצום פנומנלי, מה שנקרא אפליקציה X, שיש בה הכל, כמו WeChat בסין, שאתה יכול לקנות בה, אתה יכול למכור ולקנות דברים, להעביר כסף כמו בפייפל או בדברים כאלה, שאתה יכול לשים סרטונים כמו שאני עושה עכשיו ביוטיוב לעשות מונטיזציה של לקבל על זה כסף. היוצרים, אנשים כמוני יוצרים, יהיה להם הרבה תמריץ ליצור דברים, לעשות, להיות מיצירתיים ולשים תוכן בתוך האפליקציה. זאת אומרת, one is like big אפליקציה כזאת, אפליקציה ענקית של זה. עכשיו בוא נגיד לכם דבר אחד, כולם שמענו שהוא פיטר חצי מהעובדים, והוא נתן אולטימטום לכל העובדים האחרים, אתם לא מוכנים לעבוד קשה, אז יש לכם עד 5 PM לעזוב, וחלק מהם עזבו, והתברר, ואתם רואים בתמונה הזאת, דרך כלל נראה טוב, הוא נראה שהוא הוריד הרבה במשקל, שזה מצוין. בראים את התמונה הזאת, והוא התברר ש-50 עובדים בטוויטר יכולים לעשות עבודה טובה מאוד, מה שעשו 7,500. עכשיו, אני לא אומר שהיה צריך לפטר את כולם וכל זה. הוא עושה את זה הרבה יותר מכולנו. חברה מצליחה צריכה להיות lean and mean, רזה וממוקדת ואכזרית.
להתמקד במטרה ולעשות הכל כדי להשיג את המטרה הזאת. וזה בדיוק כמו שהוא עשה בטסלה. בוא נגיד לכם, תן לכם דוגמה, לראות כמה אבסורד הבזבוז שהיה בטוויטר, חברה שלא הרוויחה דולר אחד אף פעם, בכל ההיסטוריה שלה. בטסלה יש בסך הכל 150 מהנדסים, אינג'ינירינג, בכל מחלקת האוטופיילט והפול סלף דרייב וה-AI וכל זה. 150 שפשוט עושים עבודה שמשנה את העולם בכל מה שקשור בנהיגה אוטונומית ואיך ההתקדמות העצומה שלהם. שלא לדבר על הרובוטיקה ושלא לדבר על המהנדסים בספייסק שמנחיתים רקטות, מנחיתים בוסטרים חזרה לכדור הארץ ומשתמשים בהם מיד אחר כך. אף אחד בהיסטוריה לא עשה דברים כאלה. אוקיי? חברת טסלה, חברה הראשונה מזה כמעט 100 שנה או 70 שנה או 80 שנה שקמה בארצות הברית ועדיין לא פשטה את הרגל, אוקיי? עכשיו, אין לזה תקדים. החברה האחרונה שקמה ועדיין נשארה, ואני עושה את זה במרכאות, זה חברת קרייסלר. עכשיו, בואו רק נזכור שקרייסלר ו-GM, ג'נרל מוטור, פשטו את הרגל ב-2008, ורק הממשל הציל אותם, אוקיי? Government Motors, אוקיי? הם הולאמו לגמרי על ידי הממשל האמריקאי. אז לצאת עם חברת רכב, ולהצליח זה סיכוי שהוא אולי 2%, וזה גם יותר מדי. והוא הצליח, לא בגלל שהוא מייצר רכבים, כולם מייצרים רכבים, זה לא הסיפור. הוא מייצר רכבים א' חשמליים שכולם צחקו עליהם, כולם צריכים איזה רעיון מטופש, רכב שנטען בבית, סטופיד, אוקיי? אבל כל הטכנולוגיה והאוטונומיה והתכונת תוכנה וכל זה. אז עכשיו, עוד פעם אני אומר, אני לא יודע מה יהיה לטוויטר, מה יהיה העתיד שלה, אני לא יודע איך החזרה של טראמפ לטוויטר, שאני אישית לא מרגיש שהוא יהיה כל כך פעיל בזה, אבל אי אפשר לדעת, טראמפ הוא בן אדם מאוד אגוצנטרי, וקשה לו לא להגיד משהו על כמעט כל נושא. Anyway, לא נתעסק בזה, זה לא העניין. אז אנחנו לא יודעים, אנחנו נראה מה יהיה, אבל אני יכול להגיד לכם שהוא ממוקד, ויש שמועות, ואני עשיתי סרטון שיצא בעוד כמה ימים, על זה שאולי הוא מצא או זיהה מנכ״ל שיקח את המקום שלו בטסלה, כדי שהוא תוכל להתמקד בחדשנות להיות משהו מאינג'יניר ולדחוף פרויקטים חדשים קדימה. So, אנחנו לא יודעים, טסלה תקום ותיפול על הכנסות והוצאות, על מסירות של רכבים, על העתיד שלה. רק תראו את התמונות מהמוזיאון שלהם שעכשיו הוא מוצג בטקסס. זה פשוט unbelievable, זה לא יאומן מה שטסלה עשתה בזמן כל כך קצר. אז אנחנו לא יודעים מה יהיה. אילן מסק הוא לא בן אדם רגיל, הוא לא בן אדם נורמטיבי רגיל, אבל אי אפשר להתווכח עם ההצלחה שלו. סום, אנחנו נראה מה יהיה, אני תמיד אופטימי. תגידו לי מה אתם חושבים, תודה שצפיתם, פגש מחר.